יסוד פרשת קורח, נושא של מנהיגות ומונהגות, אחידות. אנחנו מצד אחד מנסים לבנות עדר, לבנות קהל, לבנות ציבור. לכן אנחנו מדברים על זה שבשבת, עם כולם בחולצות לבנות למשל, אז זה יוצר איזושהי אחידות, יוצר עוצמה, מדים כאלה. אנחנו חלק מעוצמה אחת, ממשהו אחד, ומדברים הרבה על צייתנות, והתבטלות, וענווה, ומי אתה בכלל? יש גדולי תורה, ותכיר את המקום שלך, ותהיה קטן, כי אתה באמת קטן, ואל תעיז לחלוק וגם לא להיכנס אתה שומע על מחלוקות, מי יהיה רב הראשי, אז בייניש, נגיד מהבית מדרש הזה, הוא נזהר בלשונו, הוא לא אומר הוא פסול, כי אין לו את התקיפות הזאת, אין לו את העוז, ואת הגאווה, והביטחון העצמי, שהוא יפסול את זה, הוא מבין, לשון הרע, וענווה, ומי אני, ומה אני, ויש אנשים רציניים, וכולם רציניים, והוא מגמד את עצמו, הופך את עצמו להיות חלק, ראש קטן, מעדר. וזה חיובי מאוד, זה יוצר עוצמה, זה יוצר ענווה, זה יוצר עוז מיוחד, שבא מתוך ענווה, זה יוצר אחידות כזאת, שמביאה לכוח, באמת, אם מדמיינים, בית מדרש שלם, של חולצות לבנות, גם כשהולכים לחתונות, שכולם עם חולצות לבנות, ולא כתוב בתורה שחייבים חולצה לבנה, אבל זה חלק מאחידות כזאת, זה חלק מיצירת, זה גם יפה, הלובן, הטהרה, והעוצמה שהיא משדרת, והיישוב הדעת שהיא משדרת, והפשטות, וכך שבת ודאי, בגדי לבן, וגם בחתונות, וכך חונכנו, כך התרגלנו להיות חלק מעוצמה ולגמל את עצמנו. ואני רוצה להתחיל את הדברים שאנחנו היום לשבח את הדבר הזה מאוד. זה חלק מהענווה הטבעית שיש פה בבית מדרש, זה חלק מהיופי וציבור שלא צורם מרגיע, כי אין פה קולות ואנשים רעשנים, וכל אחד חייב לבוא לידי ביטוי. הרבה יראת שמיים טבעית. יחד עם זאת למדנו את הרמב"ן על התורה שהבטחנו שנלמד בפנים, וזה מצולם לפניכם. אמרנו שזה הרמב"ן שרוצים שבישיבה יכירו דבר דבור, ונזכיר את זה שוב, אפשר להסתכל בפנים, שהרמב"ן אומר אחרת, הוא אומר שכל אחד צריך להיות מנהיג. מה זה אומר? שאין כזה דבר מונהגות, אין כזה דבר ראש קטן, תובעים ממך להיות מנהיג. והתחלנו את הלימודים בשבת, על זה שהרבה בישיבה מדברים על להיות מנהיג, ולפעמים גם צריך לדעת להיות מונהג, אבל חלק מלהיות מונהג זה לא אומר להתגמד, זה לא אומר להתבטל בצורה כזאת שאתה חלק מאיזשהו עדר, זה עוצמות ואנרגיות ענקיות של הנהגה, שחלק מההנהגה שלך שאתה יודע להתבטל להנהגה אחרת, וזה חלק מההנהגה העצומה, אבל זה לא אומר שאתה ראש קטן, ההפך הגמור. מה מדובר? נחזור לדברים ממש במהירות. פרק ט"ז, הקדוש ברוך הוא אומר למשה ואהרון, היבדלו מתורדה הזאת וחזר אותם כרגע, תן לי לגמור עניין, לחסל אותם. אתה תיפרד מהם, אתה רואה את העדה, הם לא רציניים, הם מתקהלים, הם עומדים, הם מורדים גם, פחות קולניים, אבל תראה את הציבור הזה, זה הפגנה נגדך. בואו נגמור את העניין, נדכא את זה כשזה קטן. בא משה רבינו ואומר, מה זה לא פייר? ויאמרו כל אלוקי הרוחות אכול בשר, איש אחד יחטא, על כל העדה תקצוף. שואל הרמב"ן, מה דו-שיח? הרי זה עניין מציאותי, אם זה איש אחד שחטא, אז משה צודק, ואם זה כל העדה, אז הקדוש ברוך הוא אומר שיבדלו מתוך העדה. אומר רבנו חננאל, שהיה פה
קצר בתקשורת, שמשה רבנו לא הבין, הוא חשב שהקדוש ברוך הוא מכוון להרוג את כולם, והוא רק התכוון להרוג את העדה הרעה, רק את דתן, אבירם, את הריש נון ואת קורח, ולא את כל, וגם האנשים שלא ייבדלו, אבל לא כל העדה. ואומר הרמב"ן חלילה, יוצא נגד רבנו חננאל, הוא אומר היה פה קצר בתקשורת, משה רבנו לא הבין את הדבר השם, לא יכול להיות מצב כזה, ברור שהוא הבין, אלא כך דרכן, וזה מה שמצולם בפניכם באמצע, כך דרכן, אני באמצע הטור הראשון, זו דרך מבקשי רחמים, שיקלו החטא מכל העם, הם יורידו את האחריות מכולם, ונותנים אותו ליחיד הגורם, כי הוא חייב על כל פנים, יש מידת הדין, יש מידת הרחמים. מידת הרחמים אומרת, שמע, הם עדר, לא מבינים, מה אתה רוצה מהם? הם מוסתים, הם עמך, הם לא, אין להם אומץ, תלכה אותם ככה, הם זזים איתך, תנחה, אתה, קורח דיבר יפה, אני בנאום הבא אדבר עוד יותר יפה, ואנחנו נגבר עליהם. ומי גורם באמת? זה קורח. הקדוש ברוך הוא אומר מה? מידת הדין, וזה מה שחשוב לנו ללמוד, מה מידת הדין אומרת. לפני זה אומר הרמב"ן, כך היה בימי דוד, שבימי דוד אומר, הנה אנוכי חטאתי, ואנוכי הביתי, ואלה הצאן מה עשו, שהנה ידך בי, ובבית אבי, מתחנן דוד המלך. אז היה מגפה שהרגה 75,000 איש, ופשוטו של מקרא זה בגלל החטא שספרו אותם, ובמקום שהעם מסרב פקודה, כן, הדברה ידתך נגד מלכים ולא יבוש, ויגידו לדוד המלך גם זה לא לסרב פקודה, זה מסתדר, הרי הוא לא אומר שאסור לכם לתת כסף, הוא אמר, אני רוצה מספר, היו צריכים לדעת, להתחכם, לבצע את הפקודה, אבל לעשות את זה, אבל זו פקודה לא נכונה, זה נגד התורה, היו צריכים להתקומם. יכלו להיות ראש קטן, הוא אומר לנו, זה בעיה שלו, הוא טעה בדבר שתינוקות של בית רבן, הוא אחראי, הוא המלך, אסור למרוד במלכות, חייב מיתה. אני ראש, ממש, אני מתגמד. הם חטאו בזה שהם התגמדו. כך אומר הרמב"ן. ועוד, כי מלבד המניין, יש פה רמב"ן עוצמתי וחשוב, נחזור על זה כמה דקות, מלבד המניין היה עונש על העם, תסתכלו בפנים, ממליץ מות הרמב"ן בפנים, היה עונש על העם, מתחילת דבר כדכתיב ויוסף אף השם, ויעש את דוד בהם, הגיע להם מנהיג כזה, מנהיג שטועה בטעות של תינוקות של בית רבן. למה הגיע להם? רש"י אומר, לא ידעתי על מה הם עשו. אומר הרמב"ן, אני אסביר מה היה החטא, שבגלל החטא הזה נענשו מגפה גדולה 75,000 איש. אני אומר בדרך ספרה, היה עונש שלא יצאו לרחובות וטבעו גאולה עכשיו, ולא אמרו אנחנו רוצים משיח, רוצים מקדש, רוצים הר הבית. מה רוצים הר הבית? יש לך גדולי תורה שאמרו לך לא, אמרו לך עוד לא, חכה, זה לא העיתוי, זה לא הזמן. אז מה מצפים מאיתנו? אנחנו אמורים להתקומם להגיד שכן? מה, מי אנחנו לעומת גדולי תורה? אז הוא אומר, היה אהרון הולך מאוהל לאוהל כגר בארץ. אתם לא מבינים איזה ביזיון ששואלים הלכו בה שידנו תקיפה, העולם הערבי מתפורר, ועדיין המסגד עומד לנו כמו ואנחנו לא מעיזים שיהודי יתפלל, שלא יפתח את פיו חלילה. הוא יכול להיות שם, לצלם, לא להתפלל. אין השבטים מתעוררים. איפה השבטים, איפה ההנהגה? להגיד, נדרוש את השם, בואו נבנה בית, לשכנות תדרשו. עד שנתעורר דוד, אז דוד התעורר. ומה קרה כשדוד התעורר? הקדוש ברוך הוא אמר עוד לא. ידיך דמים מלב. וזה מה שהוא אומר, ויאמר המלך על נתן לנביא, אנוכי יושב בית הארזים, ארון אלוקים יושב בתוך העירייה, ודוד, הקדוש ברוך הוא מונע אותו, כי אמר, דמים רבים שפכת ארצה. אם לא יצא לכם להשיחה שום דבר חוץ מהרמב"ן הזה, גם מספיק. זאת אומרת, מציע שתסתכלו ברמב"ן בפנים, נגמור את זה, הוא אומר, דוד מנאו השם יתברך, דמים רבים שפכת ארצה. נתאחר עוד הבניין עד מלוך שלמה.
ואילו היו ישראל חפצים בדבר, והיו מתעוררים מתחילה, היה נעשה בימי אחד מהשופטים, או בימי שאול, או גם בימי דוד. הקדוש ברוך הוא אמר לדוד לא, הוא לא אמר לעם לא, כי אם שבטי ישראל היו מתעוררים בדבר, לא היו בונה, אבל ישראל היו בונים. הציבור, כאשר העם לא השכיחו, דוד הוא המשכח ומתעורר, אז הקדוש ברוך הוא אמר, אתה לא. אבל מידת הדין, נתאחר הבניין כל ימי דוד בפשיעת ישראל, וכן היה קצף עליהם, וכן היה מקום שבחר השם, ושום שמו שם נודע בעונשם, ומגבתם. וכתוב ימוז הזה, לא ישבתי בבית מיום העליתי בני ישראל ממצאים עד היום הזה, ויהיה מתהלך, איזה ביזיון. והתביעה היא לאמור, למה לא בניתם לי בית ארזים? למה לא קמתם? הרי יאשים הכתוב, כי השכינה מתהלכת, בכל ישראל מאוהל אל אוהל, כל העדה כולם קדושים, ובתוכם, ממש בתוכם השם, והשכינה אצלך, ואתה אומר, אני לא קשור, יש מנהיגים, מי אני? ותם ויקל להם קורח, גדולי כל השבטים, ובחורי כל ישראל, כאילו היה כל ישראל, הוא אומר, ואכלה אותם כרגע בסדר אותך, כל זה שהזכרתי על הבחורים, היו דרך רבותינו, כי עבדה הייתה לבחורות. דרך הפשט, היו כל ישראל תחילה כשרים לקורבנות. נבחר אהרון עבודת המשכן במקדש, ויעקב טוען על הבחירה הזאת, ורצה להחזיר העבודות לכל ישראל, כי כל העדה כולם קדושים. כאן יש תביעה שהציבור יתעצם ויבין את מקומם, ויבינו שהם ראויים להנהגה. כי זה, דיברנו על זה, ועכשיו אני אגיע למה שאנחנו רוצים להגיד, דברים מאוד חשובים, שנוגעים להסדר, נוגעים לכל האופי של הישיבה בחודש הקרוב, ואני מקווה שנצליח לפוס את הדברים בצורה ברורה. התביעה הזאת שכולם מנהיגים התביעה הזאת אומרת שבעצם הרבה אנשים יכלו להיות מנהיגים, כי ניתחנו את זה בשם הרב נומן צוויג, שלמה אדם לא אוהב מנהיגים? כי הוא אומר, למדתי איתו בכיתה, הוא שנה מתחתיי אפילו, והוא ינהיג אותי, ומי הוא? וגם אני מאוד רציני, לא אני, זה חבר שלי מאוד רציני, וקשה לקבל הנהגה, כי אתה אומר, אני גם רציני מאוד, באמת, לא שאני עושה את עצמי, אני מכיר אותו גם, הוא לא, אני גם יכול, שאני אתפתל אליו, בעיה שנייה, שאני לא מסכים איתו, אולי הוא הפוך, אולי הוא יותר גדול, יותר מדי גדול, ולא, זה מתאים, לי זה לא, אולי יש לו הנהגה שהוא רוצה שאני אסתובב פה במדבר 40 שנה, לי זה לא מתאים, קשה לי להתפתל. והתשובה האלוקית, שאתה צודק, אתה יכול להיות מנהיג, ותהיה מנהיג, אבל אתה חייב את הג'וב, מאיפה כל העדה, כולם קדושים, אתה שייך לזה. אז מה שאתה אומר שגם אתה צודק. מה שאתה אומר שהוא יותר מדי גדול, אתה לא צודק, כי אתה גם כזה. כל העדה, כולם קדושים, אתה לא מבין איזה עוצמות, איזה מנהיגות, איזה פוטנציאל יש לכל אחד ואחד, ומי הוא באמת, ומה התפקיד שמוטל עליו. אתה רוצה את הג'וב, והג'וב זה לא שררה, זה שירות, זה משהו קטן, זה מדייקים מהפסוקים קורא לזה שררה, אבל זה בעצם שירות, ולכן אנחנו פחות לחוצים על כל הנושא הזה, מי יהיה בדיוק רב הראשי, מה זה קשור לאחריות של כל אחד ואחד, להפיץ הרבה תורה, ולהיות מנהיג עצום, אתה כאילו כל כך מתפתל אליו, אתה כל כך חשוב, מי הרב, תהיה אתה הרב ראשי בלי הג'וב, בלי האחריות, תהיה אתה מנהיג עצום בבית שלך, בשכונה שלך, בחדר שלך, בפלוגה שלך, בכל מקום, תהיו מנהיגים, ובאותו זמן מונהגים, באותו זמן, כי זה הקטן, באותו זמן חלק ממשהו אחיד, וחלק ממשהו גדול. אני חושב שצריכים ללמוד כמעט מילה במילה את דברי הרב נבנצל, שהוא קורא בסוף פרשת קורח, כל פרק י"ח, אם יש לכם חומש, תפתחו, כל פרק י"ח, זה בא לשפר את הלוויים, וזה בא בצורה מפתיעה,
הרי על זה בדיוק כל המולה הייתה, על זה שהם זוכים למתנות, למשכורות, לצ'ופרים, ופתאום כל כ"ד מתנות כהונה מפורטים בפרוטרוט. עכשיו זה הזמן לדבר על זה, זה מה שהתקשורת יעשה איתך עכשיו על אז הרב חנן פורת, קודם נתחיל איתו, הוא כתב מאמר שהוא קרא לזה זה כן העיתוי. זה כן העיתוי, הכוונה רק על הנקודה הזאת. הוא אמר שהרבה פעמים כשאתה רוצה לעשות משהו מאוד רציני יגידו לך מצוין, אבל לא עכשיו, זה לא העיתוי. זה כל פעם כשאתה רוצה לפרוץ החוצה ולעשות דברים גדולים, אז אנשים, וזה חטא המרגלים, שאמרו נכון צריכים להיכנס לארץ, אבל לא עכשיו, עוד לא מוכנים, ועוצרים דברים שבקדושה. והוא אומר שזה בעצם ההפגנה שכל פרק י"ח, זה דברים מאוד חשובים, שהוא מביא שיש זמן להיות מאוד תקיפים, ולדעת שמשה רבנו מעמיד את שבט לוי בישראל, את הלוויה, ואת האחריות של הלוויה, וזה כן העיתוי, זה הזמן, אנחנו לא נתעלם, זה לא העיתוי לדבר על שההסדר, שאתה לא רוצה גם את החודש ה-17, זה בדיוק הזמן להגיד שגם החודש ה-17 זה היה ויתור לא במקום, וזה טעות, וזה הזמן לקום, למרות שיש עליהום נגד עולם הישיבות, זה בדיוק הזמן לקום ולהגיד דברים אמיתיים, והרבה עוז, הרבה תקיפות, והרבה כוחות, והרבה עצמאות, והרבה ביטחון עצמי, שזה הפשט, פשוטו של מקרא של הפסוקים. בוא נקרא את הפסוקים בסוף פרק י"ח. אז הפסוקים אומרים כך: את קודשי בני ישראל לא תחללו ולא תמותו. תראו את הסוף של פרק י"ח פסוק כ"ה: וידבר השם משה לאמור בללוויים תדבר ואמרת להם כי תיקחו מאת בני ישראל את המעשר והרימות ממנו תרומת השם מעשר מן המעשר נחשב לכם תרומתכם. הלוויים מקבלים מעשר שהם יוציאו עוד תרומה, עוד מעשר מהמעשר, זה נקרא תרומת מעשר. ואכלתם אותו בכל מקום אתם וביתכם כי שכרו לכם ותאכלו את זה בכל מקום כי זה שכר חלף עבודתכם באוהל מועד. ולא תישאו עליו חטא, ולא תישאו עליו חטא בהרימכם את חלבו ממנו, את קודשי בני ישראל לא תחללו ולא תמותו. איך מחללים קודשי בני ישראל? פשט בפסוק, זה עיקר הדברים שאנחנו רוצים להגיד, דברים מאוד נוגעים לעולם ישיבות ההסדר. כתוב לא תישאו עליו חטא בהרימכם את חלבו ממנו. את קודשי בני ישראל לא תחללו ולא תמותו. מה ההזרה פה? אז פשוטו של מקרא, אל תישא עליו חטא. הכוונה קיבלת מעשר, אל תאכל את זה סתם ככה, כי זה חטא. מה צריך לעשות? להרים מעשר מן המעשר, ואז תוכלו לאכול את זה. ואת קודשי בני ישראל לא תחללו ולא תמותו. איך הוא מחלל את זה? הרי אז יכול להיות פשוטו של מקרא, איך הוא מחלל את זה? איך הוא מחלל? אנחנו יודעים איך כהן מחלל את התרומה, יאכל את זה בתרומה, אבל לוויים יכולים לאכול את הדבר, את המעשרות שלהם, אפילו בבית קברות. איך מחללים? זה לא קודשים. מה זה קודשי בני ישראל? אז פשוטו של מקרא, זה אם לא תפריש את המעשר מן המעשר. אבל הגמרא דרשה משהו אחר, שאסור לכהן, גמרא בבכורות כ"ו, אסור ללוי ועוד אין לכהן להגיד שמע אני לא עבדתי, חוצפה, לא נעים, אני לוקח פה עשירית, אתם יודעים מה זה 10%, זה הרווח. חקלאים לא מרוויחים כמעט 10%, 10% זה המון, וזה הבעיה לתת מעשרות היום, זה מאוד קשה ולא עושים את זה. כלומר מעשר עני, אז מנסים שזה יהיה קרן צדקה, ומנסים לעשות הסכמים עם העניים שנותנים להם פחות, נותנים להם 2%, 3%,
אבל מקדימים את זה וכותבים להם חוזים, כי זה מאוד קשה לתת 10% לעניים, אבל מילא לעניים, אבל ללוויים, אז יש לוויים שיגידו באופן טבעי, אני אעזור, זה נקרא כהן או לוי המחזר בבית הגרנות. מה זה כהן המחזר בבית הגרנות? זה אדם שבא לבית הגרנות והוא ממציא את עצמו. למה הוא שם בדיוק? כל יודעים למה הוא שם. למה הוא שם? כי הוא רוצה להיות זמין, כשהבעל הבית נותן את המעשרות, שהוא יהיה הראשון בתור. אבל לא נעים לו כשהוא מחכה בתור, אז מה הוא עושה? התחיל לעזור. מה רע לעזור? אסור לעזור. זה נקרא, כך דרשו מהפסוק, ולא תחללו ולא תמותו, כהן המחזר בבית הגרנות. איך הוא? כהן המסייע בבית הגרנות. לא רק שהוא נמצא שם, הוא מסייע. עכשיו מה הוא עשה בזה שהוא סייע? הוא בעצם עוזר לבעל הבית. יש בזה שתי בעיות. הבעיה העיקרית והבעיה המשנית שהרב לבנצל מוסיף שהיא נקודה מאוד עמוקה וחשובה. הבעיה העיקרית כי זה לא פייר, כי שכרנו לכם למה חלף עבודתכם באוהל מועד. אבל מה אתה עושה? אתה עוזר לו ואז בעצם מגיע לך כסף. אז אתה בעצם קודם כל זה אתה גונב מהכהנים האחרים שהם נמצאים במקדש או שהם נמצאים בבית מדרש והם באים בסוף היום ובעל הבית מעדיף הוא. למה? כי הוא לכל פחות ישב ועבד קצת והוא לא פרזיט כי בכל זאת לא מגיע לו 10%, אבל האור הוא מוגזם, הוא גם עוד חודש, הוא יודע להיות לשאת ולתת והוא לא קשה ולא כבד, הוא מבין שבכל זאת אתה בקודש, אנחנו מבינים, מימית את עצמך בעבודה של תורה, עם כל הכבוד אני ממש מזיע, אתה ממוזג, אני ממש משקיע, יש הפסדים ואתה כל חודש רוצה משכורת, אני עמל ואתה, ראיתי אותך אתמול, חתונות, אתה לא יודע כמה אתה עמל, אני רואה אותך בבית מדרש, לפעמים תפסתי אותך ישן אפילו, אז אתה דורש 10%, אני מבין, ככה זה, שכתוב בתורה שמגיע לך, בסדר, זה שאתה מרים יד, כל הכבוד, זה הסדרניקים לתפארת, שיודעים לסייע בבית הגרנות. אומר הרב לבנצל, עומק העניין, זה לא רק שאתה גונב את העניים, אתה מזלזל בקודשי בני ישראל, הסיוע הוא חילול הקודש, כי בעצם אתה אומר, לא מגיע, בעצם אתה מתנצל, בעצם אתה לא שלם עם עצמך, שאתה לוקח את מתנות הכהונה, כל הסידור, אתה לא סגור על זה, כל הסידור הזה שיש אנשים שהם שבט לוי, שהם נמצאים בקודש פנימה, ומזיזים שרים, מה נתת לכלכלה? קשה לנו, זה עם כל הכבוד לזה, אני גם לא אוהב את הזמירות שלך, לא אוהב להקשיב לשירה שלך, יש לי שירה שאני אוהב יותר, אז בזה שהוא מרגיש לא נוח בזה, הוא מחלל את הקודש, פשט פשוט. אז לוקחים את כל פרק י"ח ובעצם מעצימים את הלוויים ואומרים רב לכם בני לוי. רב לכם בני לוי זה הסיסמה של הישיבה, זה לא אומר קיבלתם מספיק תגידו תודה ותפסיקו לקטר ותפסיקו לבקש גם כהונה. עומק העניין רב לכם בני לוי, אתם יודעים מה שיש לכם, אתם יודעים מה התפקיד שהקדוש ברוך הוא הטיל עליכם, אתם מחפשים גם, אתה חייב גם תפקיד, חייב גם את השררה, אתה חייב גם דברים שהם יותר אקשן ויותר בכל מיני כיוונים, גם בצד של כהונה וגם בצדדים אחרים. אז זה פשט פשוט בפרק י"ח, שכשאדם אין לו את הכבוד, אין לו את התקיפות של תורה, אין לו את השכנוע הפנימית והאמת הפנימית שמגיע, ושאת הסידור הזה לא בדע חלילה משה מליבו, ולא אנחנו בדינו מליבו, זה לא בחרנו במצווה הזאת לעמול בתורה. אם היו שואלים אותי, זאת חוקת התורה. אני מבין למה זה כל כך חשוב
שאני אשקיע זמן בלהבין את ההבדל בין הרשב"א ובין הריטב"א? אם בחוקותיי תלך ושתהיו עמלים, זאת חוקת התורה, זה הסדר שלא אני קבעתי, אומר משה. אומר משה שאם לא מבינים את הסדר של מעמדות, אבל גם תגמד את זה. הרי כולם משרתים, כולם עושים דבר השם, הם ענבים באופן אמיתי, עם כל התקיפות. זה מלא הרבה ענבה והרבה התבטלות אמיתית, שהיא באה ביחד עם עוז וענבה. ומעריך, ולא נלמד את הדברים עכשיו, דברים שמומלצים, שהרבה פעמים שבט הלוי, שבט הכהונה, חטאו, וכל הנביאים מלאים, שלא מספיק, או שהנביא מוכיח את כהני העגלים, אומר חטאתם מי יאכלו, ולבנם יישאו נפשו. אתם אוהבים שאנשים חוטאים, כי אתם עושים מכל הרבנות ביזנס, ואתם אוהבים את זה כי אז יש חטאת ואז יש בשר, וכל הסמליות של הדבר, זה לא חייב להיות חטאת ושאתם באמת רוצים, אבל עשיתם מהרבנות קרדום לחפור בה, עשיתם מההסדר איזשהו סידור ועל חשבון אחרים, וניצלת את הפריבילגיות של שבט לוי. במקום לעמוד בכבוד, לא מוותרים על חודש ה-17. הרי על מה זה מבוסס חודש ה-17? חודש ה-17 מבוסס על זה שבין כה, מי שמתגייס במרץ, אז הוא חוזר בערך עכשיו, בתמוז. מה היה זה ברור בשיעור, סוף שיעור ג', הרי זה סוף הזמן, אז הוא בטח יטייל חודש, ואחרי זה עוד חודש בין הזמנים, אז יבוא, מה אכפת לנו להוסיף עוד חודש? באמת היא שזה לא נורא לגיוס מרץ, אבל יש עוד חודש בגיוס אוגוסט, אז זה נוגס בכל שיעור ד'. אבל אני רוצה עכשיו להגיד שקצת שיקרתי, ואני רוצה שתעזרו לי, ואני אסביר למה שיקרתי. אני רוצה שתעזרו לי שהשקר הזה לא יהיה, שיתאר השקר. ואני אסביר מה היה אתמול בלילה. חטאי אני מזכיר היום, טלפנתי לעורך עיתון, שבמקרה אשתו, חברה של אשתי, אז הגעתי לאשתו, היא אמרה, אתה לא יכול לדבר איתו, אדם דתי, לא רוצה שאני אדבר, היא פחדה שאני אדבר על הרבנות, היא פחדה שאני אדבר לבקש ממנו כסף, כי הוא גם גביר. הבטחתי, אני לא מדבר לא על הרבנות ולא על כסף. היא אמרה, מה כן? אני לא רוצה להגיד, כי אני אגיד, אז זה לא יתלפן, כי שיתלפן אליי. יש לי משהו להגיד, לא על הרבנות, לא על כסף, אז הוא תלפן. עורך רציני, שעיתון חשוב במדינה, שכמה עיתונים חשובים במדינה. אמרתי לו, שמע, אתה עורך חשוב של עיתונים, ועשית את זה למטרה, גם לארץ ישראל השלמה, וגם לכבוד הדת. בואו נשתמש בבמה הזאת בצורה רצינית, לכבוד ההסדר. להסביר לציבור למה ההסדר הוא תופעה כל כך מבורכת, שאין עיר שלא יכול להתפאר בישיבה קהילתית שמפאר את המקום, וגם בנתינה וגם בלימוד תורה, שכל המורים בבית ספר ומנהלים והרבה מנכ"לים והרבה רבנים והרבה דיינים הם בוגרי ישיבות הסדר. והוא הוסיף, כשדיברתי איתו הוא אמר גם אנחנו, כאילו כל האורחים, גם אנחנו בוגרי הסדר, אז עוד יותר. כלומר הרבה אנשים משכילים, רציניים, בואו נפאר את ההסדר. כן, אבל אתה יודע שקשה לנו קצת להסביר, כלומר אני מאוד אוהב את ההסדר, אבל קשה לנו קצת להסביר מה יזיק עוד כמה חודשים שעשו שנתיים וביג דיל. אמרתי, קשה לך להסביר? אני אעזור לך, ובאמת כדאי שתתייעצו עם אנשים ששקועים בדבר הזה ושיודעים שאתה רוצה להרוס להם את השיעור ד' ואתם כל כך אוהבים את ההסדר, אז תנו לנו, דרוקמן, מי שאתם רוצים, שיגידו איך בונים את ההסדר. בסדר, כן, הוא נתן לנו את המגרש אצלנו לכתוב דברים, והוא כן רוצה לשים את זה בעיתונות הכללית בצורה רצינית. אבל הוא אמר, אתה יודע, שראשי ישיבה רציניים דיברו איתי, ששיעור ד' חוזר מהצבא, וקשה להם להחזיק אותם. הם מסתובבים, הם לא מחפשים את עצמם משברים, והם לא לומדים רציני.
איך אתה מצדיק את זה ואיך אתה מסביר את זה. ופה אולי שיקרתי קצת, או אני רוצה שתעזרו לי ויחד נחשוב. אני אמרתי, מה אתה אומר ולא מסתובבים, לומדים רשב"א, קצות, גמרות, גומרים מסכתות, איך אפשר ליצור את השילוב העצום הזה של גם אנשים שהיו רציניים בצבא וגם אנשים שרציניים בבית מדרש, וליצור שילוב. ומאיפה עוד אתה, זה לא מכינאיסטים לא נגד מכינות, אבל לא שקצת אמונה, מדובר לצלול בתוך הש"ס, ותבוא מאוחר בלילה, ותבוא ותכיר, קל מאוד לראות, לתפוס כמה אנשים בחוץ. תראה בית מדרש, הומה בני אדם, שאנשים ששקועים בלימוד, ברמה של תורה, ואז במקום המקלדות שלכם, בחדרי מערכת שלכם, לבוא ולבקר את ההסדר, תראו מקרוב את העוצמה של יצירת תלמידי חכמים, ו1,000 נכסים זה נכון, ואחד יוצא, וזה ברור שאי אפשר לבנות פה בית מדרש, שרק הבודדים נבחרו בפינצטה, כי גם הם חברתית לא יחזיקו מעמד. אבל זו עוד נקודה, ערכתי בנקודה הראשונה. עכשיו זה נכון, אני מדייק, עכשיו אני אגיד לך למה הרשיתי לעצמי לעשות את זה, כי אני מתכוון שזה יהיה הדבר, דברי תורה צריכים חיזוק, וזו השאיפה, וזה מה שיהיה, וזה אנחנו שואפים. זה כמו להגיד למפקד גולני, שביניהם, בתוך הישיבות צוות שלהם, הם אומרים, שמה, זה תחילת הטירונות, וחיילים לא רציניים, אז בואו נודיע לאויב, ובואו נודיע לתקשורת, גולני מתפורר, צריך לפרק את גולני. אין להם, הם בזה בתוך הישיבות צוות, כך מתחיל חייל גולני, שהוא מתחיל בלי שום משמעת, עד שבונים אותו כחייל, והם יודעים שצריך X חודשים, לא 17, 16, כלומר, יודעים את המתכון, איך לבנות את זה, ולא תמיד מצליחים, לא כל מחזור גולני הוא ראוי לנצח מלחמות ישראל וכו'. ואני מאמין שזה הפוטנציאל שגלום, זה מה שיהיה, וגם יהיו נפילות, אבל לזה אנחנו נשאף. ואני חושב שצריך לעשות משלחות, להביא לפה ראשי עיר, מנכ"לים, חברי כנסת, שיראו, יתבוננו בבית מדרש, ואז אנחנו צריכים להזיק אתכם, להגיד, מה, יש היום ביקורת, כל יום ביקורת, אתם הסדרניקים רציניים, תשבו ותלמדו, תמלאו את הבית מדרש, הרי הם יודעים שיש X מספר, הם יודעים X בצבא, איפה השאר? קושיה ענקית, ומהקושיה הענקית הזאת אנחנו לא פתאום מתגמדים ונסייע לבעל הבית בבית הגרנות, ביזיון, לא תחלו את קודשי ישראל וחלילה, הפוך, אנחנו נחזור למקדש בכוחות מחודשים, עם עוצמות, עם אנרגיות, עם רצון עצום, להיות ראויים להאיץ לגדולה הזאת, לתואר כבוד שנקרא הסדרניק, וכל מה שיכתב באותם מאמרי מערכת לכל העיתונים, שאנחנו מחויבים להצדיק את הדבר הזה, ואנחנו מחויבים ליצור עוז וענווה. ובזה אני רוצה לסיים בשם שמואל קצר. זה שם שמואל שאנחנו אוהבים ללמוד את זה, אני רואה שלא צילמו את זה, כן צילמו את זה. שם שמואל אומר ככה, ועשו אותם ריקועי פחים בצד השני, ציפוי למזבח. וזה לא מה שאמרתי בשבת, לא מה שאמרתי בסעודה שלישית, סגנון אחר. שם שמואל שואל, שאלת הראשונים, מה זה, לוקחים מחטות של נחושת, שזה שהרש נון רשעים, שהם הרימו קטורת זרה, והם כולם מתו, ולוקחים את המחטות האלה, במקום להשתמש בהם לזבל של העירייה, במקום לבזות אותם, מוציאים אותם מהאש, ושמים אותם איפה? ריקועי פחים, ציפוי למזבח, ומעכשיו חידוש בעבודה, המזבח נהיה ממזבח האדמה, המזבח נהפך להיות מזבח נחושת. כבר דקדקנו. ולמה כתוב את זה? כתוב כי קדשו. מה זה כי קדשו? שהריקועי פחים האלה הם נהיו קדושים. אז רש"י אומר למה הם נהיו קדושים? כי הקדוש ברוך הוא ציווה. אומר הרמב"ן, מה הקדוש ברוך הוא ציווה? הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות מבחן, אבל הם רשעים, זה קטורת זרה, זה נהיה קדוש. אז יש כאלה שאומרים, ויהיו לעוד
מרי לבני ישראל. מה הכוונה? שזה יהיה אות על המרידה הגדולה, ונראה מה סופן של הרשעים, להעמיד את זה על נס, שמה קורה לאנשים שמורדים. אבל בספרי החסידות הם לוקחים את זה לנקודה אחרת. הוא אומר, היינו בראשונה היו מקריבים על האדמה, היו ממלאים את המזבח על האדמה. הטען אסור לקרב לכם ציפוי למזבח? יש להבין למה ציפתה תורה ולמה לא עשו מתחילה ציפוי נחושת. ונראה, יש להבין למה זה ניסיון בנחושת. מה זה נחושת? כל מתכת יש לו אופי. ואני אסיים, יש כסף שזה כיסופים, יש זהב, שזה דינים והדר. לא מצאים לכתוב לקריבה למזבח הזהב, מחדש הזהב לפני ולפנים. אפילו המחתה של גחלים בכל יום זה משל זהב, משנה שלמה שנינו. ונראה מהות המתכת, זהב רומז ליראה, כסף לאהבה. נחושת זו מידה אלוקית של עזות ותקיפות. אז כנמר, אני נתיך היום, חומות נחושת, כשבתמורה, כשזה לא מידה טובה זה עז פנים, צרחה נחושה. עדת קורח רצו להקריב לפני השם, הפך הארון שהיה בוש, בייניש, ענב, לקרב למזבח, והיפוך הבושה זה עזות פנים. קודם כל, כשהיא בקדושה, זה מידה טובה, אז כנמר, ולא עוד שנראה שהיא הטובה שבמידות, זהב, הכסף ונחושת. יראה אהבה שמביאה לתקיפות, לאברהם יצחק, למידת התפארת, שזה המיזוג, שזה השלום והשלימות של מידות הגבורה ומידות החסד, האהבה של אברהם. זה חסד, זה כסף, ויראה זה דין, זה יצחק, והמיזוג ביניהם זה התפארת, וזה יוצר אישיות תקיפה נעימה, שזו הסתירה הגדולה שמאוד קשה לפענח את זה. איך בונים אישיות כזאת שהוא תקיף בדעתו, שהוא עז כנמר, שלא מפחד, שהוא מתפרץ קדימה, יש לו אופי קבע של קצונה, והוא קצין ומנהיג ופורץ קדימה, ולא בוש מפני איש, ולא מתקפל, ולא מסייע בביזיון בבית הגרנות. מה אתה עושה שם? מה אתה הולך למקרה של בעל הבית ועוזר לו, נטפל אליו, יורד אליו ועוזר לו שירגיש נעים? הוא יבזע אותך, הוא ייתן לך עוד יותר קשה. תראה כמה עולה לי פועל וכמה אתה עולה לי. לזה אני נותן. במקום לצאת מבית הגרנות ולהיכנס למקדש בתקיפות עצומה, ואז כשאתה נכנס למקדש אתה מתמלא ענווה גדולה. והמיזוג הזה של תקיפות של קורח, תקיפות של הריש נון, לקחת את הנחושת, את כפות הנחושת ולשים אותם בתוך מזבח האדמה, לקרב אותם לעבודת השם, לנסות להיות מנהיג מונהג, להיות תקיף ענף. וזה לא סתירות, זה לא דמגוגיה, זה אישיות, זה אופי של אדם שהוא תקיף בדעתו, אבל יש לו ענווה, עוז וענווה, שיש לו ענווה שמתוך זה שהוא מייצג משהו עצום, אז הוא מתגמד והוא מבין את האחריות, והוא מבין שזה לא אני חלק משהו גדול, וזה לא הג'וב, הוא לא מחפש את הג'וב, הוא מחפש הנהגה גדולה ועוצמות, וזה מחייב, ואז הוא מנהיג, ואז הוא מבין את האחריות, ולא מתגמד, כי הוא לא חלק מאיזשהו עדר שכולם אותו דבר והוא איזשהו בורג, הוא אדם עוצמתי. ואז הריקוד שלו, בואו נדמיין, נחזור לחתונות, מישהו שהציע שכל שיעור צריך שיהיה לו ריקוד שלו. זה בהרבה ישיבות, היה את זה פה הרבה שנים, וכל שיעור, גם שיעור א' זה לא מאוחר, עד סוף השנה לבנות איזשהו ריקוד ואופי. אז כשנכנסים כולם מחוצות לבנות זה אחידות, ומצד שני כל אחד הוא מקפיץ והוא מנהיג. זה בקטן בחתונות רציתי להכניס, אבל זה לא קשור. בעיקר מה שאנחנו מדברים זה על אופי של הבית מדרש, שכל הדיבורים הגבוהים, כל במרכאות שקרים, שהם לא שקרים, כי זה אנחנו, זו השאיפה, זה מה שיהיה, ונדאג, ואם לא הצלחנו, אז לא, נדאג שמחר כן נצליח.
ואנחנו בכל הכוח, ואתם בכל הכוח נהיה אנשים מלאי זהב וכסף ונחושת בעזרת השם.